גם כואב לך. זה מעניין. כי מה? הוא נראה כמו פתבום. זה לא כואב, מה אתה? היי, כואב לי. נהי, כבר כואב לי. סתם אני אצא, זה לא כואב. סתם שזה מקרוב את הסתם אני אצא, זה לא כואב. תראי אותה בצוף. עולה יגרדום. לא, זה בצוף. עולה יגרדום. משיכה גדולה יותר כואבת. זה לא יפה. היי, גם איזה כיף. אתה לא מתאים לבוכה לצרוק. אישה סדיסטי. די, נו. שבא בצים.